לסל. היה שם שלוש שניות, לא? לסלי ריבונד, התקפה, ונג'י חוסם אותו, והכדור עובר להרצל. להרצליה. עקל אומה מוצא את הכדור לנעריה, ועוד חסימה שם, פעם זו אנג'י. אוקיי, אז בינתיים שופטים אחד, אחרי אבן שתיים עם הרצליה ברבע הזה, ועוד חסימה שם של אנג'י. יפתח זיו על המגרש לבלייזר, הולך פנימה בלייזר, ביקשת ושוב אנג'י, חסימה שנייה. עד שבע דקות ושמונה שניות לסיום המשחק. דיברטולומאו, אולי הוא, אנג'י, חסימה חמישית, בדיוק כמו סימפסון מינס. בזה הכדור אצל ורגס, ורגס הולך פנימה, החוצה לקולמן, עושה קצת צעדים, ואנג'י, חסימה שישית שלו. ספרים יפים, ליונס, חנוכי, נחסם שם על ידי אנג'י, לאיזה גובה הוא בן שימול. האם ראשון יכולה להתחיל לחתוך בהפרש, בפוזשן הזה? עוד חסימה, זה היה צריך להיות סל לפי דעתי. בידיים של קרופורד, שגם הוא מאבד איכשהו את הכדור הזה. החסימה היא של אנג'י. יפה. עוד חסימה.